אנחנו נמצאים בפרשת פנחס. אז רצינו היום בעזרת השם לדבר על כמה נקודות, אני חושב שהן מאוד מאוד חשובות, מאוד יסודיות, מאוד. וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה. משה רבנו מקבל את ההוראה שהוא לא זוכה להיכנס לארץ. מיד משה מבקש מהשם, נו, אם אני לא זוכה, אז לפחות שאני אזכה לראות מי המנהיג שיבוא אחריי, מי יהיה המוביל, מי יהיה הבא בתור. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה. השיעור להצלחת עידן אברהם בן שירלי וזיו שרה בת ורד טובה, ולעילוי נשמת צהילה בת תמרה. איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רועה. משה רבנו אומר, אני לא רוצה שעדת השם תהיה בהפקר, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רועה. צריך פה להבין את הלשון, מה זה כצון אשר אין להם רועה? למה לא כתוב כצון ללא רועה? ולא תהיה עדת השם כצון ללא רועה. מה זה כצון אשר אין להם רועה? המילה להם לכאורה מיותרת. ולא תהיה עדת השם כצון ללא רועה. זה לא מובן, המילים. זה לא מובן אם אני אומר כצון ללא רועה. אני צריך להגיד כצון אשר אין, אשר אין להם רועה. מה זה אשר אין להם? כצון ללא רועה. זה שאלה של המפרשים. אני רוצה ברשותכם לומר נקודה. אני חושב שהיא מאוד חשובה. למדנו אותה מהרב אושר, והיא מאוד מאוד יסודית וחשובה. אין כזה דבר שאין רועה. לכל קבוצה בעולם, כשיש קבוצה, אוטומטית יש לקבוצה הזאת רועה. בכל משפחה יש רועה. מישהו שם מוביל את הבית, האבא, האמא, האח הבכור. כל קהילה יש רועה, לכל מדינה יש ראש ממשלה. אין כזה דבר חבורה שאין ראש לחבורה. אז מה זה כצון אשר אין להם רועה? בואו תשמעו. אני רוצה לספר לכם סיפור, סיפור אמיתי, כן? ולשאול אתכם מה אתם אומרים. האם יש לסיפור הזה רועה או לא? בואו תשמעו. היה סיפור עם ילד בכיתה ח', הוא היה בן 14, ועשו יום הולדת לאחד החברים שלו. והוא בא לאבא ואמר לו, אבא, אני יכול ללכת ליום הולדת? אומר לו אבא שלו, מתי תתחיל היום הולדת? אומר לו, ב7. מתי היום הולדת תסתיים? אומר לו, ב9:30. אומר האבא לבן שלו, ממש אני מצטער, אני לא יכול לעזור לך, זה לא שייך. אצלנו בבית כיבוי אורות ב9. אם אתה תלך ליום הולדת, אתה רק תצא משם ב9:30, אתה אומר, זה מסתיים ב9:30. עד שתבוא הביתה יהיה 10,
עד שתלך לישון זה יהיה 10:30. וזה ממש לא שייך, כי אצלנו בבית כיבוי אורות 9. האם יש לבית הזה רועה או שאין רועה? נתנאל, יש רועה או לא? התשובה היא, יש רועה. כן? הנה, יש רועה. אצלנו בבית כיבוי אורות 9. אבל זה לא להם. זה רועה שהוא לא דואג להם. הוא דואג לבית, לא להם. יש הרבה אנשים שמה שמעניין אותם זה הבית, הקהילה, העיר, לא הפרט, לא האיש, לא הבן אדם, לא הילד. כשאתה מדבר אצלנו בבית כיבוי אורות 9, בום! אז אתה מתייחס לבני הבית, זה, יש פה בית. אבל אתה לא יודע שלכל כלל יש יוצא מהכלל. נכון, נכון, כיבוי אורות 9. אבל אתה לא מבין שעכשיו הילד שלך כיתה ח' כבר עשה בר מצווה לפני שנה. הוא נכנס לגיל ההתבגרות אוטוטו. תקשיב, קצת תתגמש. כל החברים שלו יהיו ביום הולדת. איפה להבין את הנפש שלו? איפה? כשאתה באת ואמרת אצלנו בבית, זאת אומרת שאתה רואה של בית, של קבוצה, לא של היחיד. משה רבנו, כשנבחר להיות מנהיג לעם ישראל, איפה היה המבחן שלו? חזל מספרים שהוא היה רואה את הצון של יתרו, ופעם אחת ברח גדי מהעדר, ומשה רבנו רץ אחריו, עד שהגיע אותו גדי לאיזה באר, שאתה שם, ומשה רבנו אומר לגדי, וואי, לא ידעתי כמה אתה צמא. אילו הייתי יודע שאתה צמא, הייתי מוליך אותך אני בעצמי לבאר שתשתה. הרים אותו את הגדי, שם אותו על הכתפיים וחזר איתו לעדר. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רואה כל כך יפה את הצון, בוא ותראה את צוני. לא הבנתי, ועד היום מה היה? למה דווקא הסיפור הזה מביא את משה לזכות להניג את עם ישראל? אומר הרב אליושיב, זכר צדיק וקדוש לברכה, כשמשה רבנו רואה את העדר, יפה מאוד, אתה דואג לעדר כולו. אבל מנהיג אמיתי, גם כשהוא דואג לעדר, הוא דואג לכל גדי וגדי בפני עצמו. וכשפה הפעם הגדי ברח, ואתה רדפת אחריו, דאגת לו, לגדי, יש אלפים, אלפים של שברים, עגלים, פרות. מה אתה עכשיו רודף אחרי גדי? לא, לא, לא. לי חשוב כל פרט כאן בסיפור. כזה מנהיג אני רוצה. ולא תהיה עדת השם, לא כתוב כצון ללא רועה. רועה יהיה, אבל זה לא להם. אני רוצה רועה שהוא להם, שאכפת לו מהם, לא מהקהילה, לא מהמדינה. יש הרבה מנהיגים, אני דואג לטובת המדינה. ניגש אליו מי שאומר לו, כבודו, אתה יכול אולי לעזור לי? מצטער מאוד, אני דואג למדינה, לא לך. אני דואג בגלובלי, בכללי. יהודי אחד בא לרבי רוחם ממיר. רבי רוחם ממיר היה המשגיח של ישיבת מיר. אומר לו, כבוד הרב, יש לי בת יחידה, ואני מחפש לחתן. יש לרב אולי, מתוך ה-400 תלמידים שיש לרב בישיבה, יש לרב אולי חתן בשבילי? אמר לו, רבי רוחם, לך יש בת יחידה, לי יש 400 בנים יחידים. יש 400 תלמידים בישיבה, הוא לא ראה שזה
400 תלמידים, זאת אומרת, יש פה ישיבה שהמספר של התלמידים שנמצאים זה 400. לא, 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 לא. יש לי פה 400 תלמידים יחידים. 400, הוא קרא להם 400 בנים יחידים. לך יש בת יחידה, ולי יש 400 בנים יחידים. כל תלמיד קיבל את ההוראה ואת ההדרכה וההכוונה האישית שלו. את זה למדנו מרב אושר. היו באים לרב אושר לשאול אותו שאלות. אותה שאלה. מישהו שאל אותו שאלה? כן, תעשה את זה, הצלחה גדולה, בול, מתאים לך. מגיע חבר שלו, שמע את אותה תשובה, שואל את אותה שאלה, אומר לו רב אושר בשום פנים, אל תתקרב. הרב, לחבר שלי אמרת שכן. מגיע השלישי, שואל את אותה שאלה, מקבל תשובה מעולם אחר. אצל רב אושר היה כלל אחד. כלל אחד בלבד, שאין כלל. זה היה הכלל אצלו. שאין כלל. שלכל אחד יש תשובה, הנהגה מיוחדת שמתאימה לו. אחד קיבל הוראה, אתה צריך לשבת וללמוד בכולל. חבר שלו בא, אתה צריך ללכת לפתוח קונדטוריה. השלישי בא, אתה צריך לעסוק בחלוקת מזון למשפחות נזקקות. מה? כל אחד קיבל הוראה מיוחדת לנשמה שלו. לא העתק הדבק. זה מה שמשה רבנו מבקש מבורא עולם. תן לי מנהיג שיהיה להם, שכל אחד ואחד מהציבור מקבל את מה שמתאים לו. אחד הטעויות הכי גדולות בחינוך, שאנחנו עושים השוואות. אנחנו אומרים לבן הצעיר, תלמד מאח שלך הגדול. אחיך הגדול. תראה איזה התמדה, איזה חיה, קם בחמש לפנות בוקר ולומד. תלמד, תלמד ממנו. רגע, אבל אבא, אתה לא מבין שהאחי הגדול זה האחי הגדול. ואני לא האחי הגדול, אני זה אני. לי יש נשמה אחרת, ניסיונות אחרים, יצרים אחרים, כישורים אחרים. בוא תחשוב מה טוב לי, לא תהיה כמו אחיך הגדול. זה נשמה אחת, אני נשמה אחרת. זה מנהיג, זה מנהיג אמיתי. זה מנהיג שלא חושב מה עניתי מקודם, בוא נחזור על אותה תשובה. לא, לא. כל פעם הוא שומע את אותה שאלה ומנסה לענות את התשובה שמתאימה לשואל הנוכחי. אני חושב שאולי זה הביאור במילים, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רועה. אנחנו כהורים צריכים לשים לב שלכל ילד יש סגנון שונה, משהו שונה, שבו אתה צריך ללכת איתו בקו שלו, של הילד. חנוך לנער על פי דרכו, לא על פי הדרך של האח הגדול, על פי דרכו שלו. זה נקודה מאוד מאוד יסודית. אומר הרב הירש, שאם היינו הולכים באמת ונותנים הדרכה לכל אחד לפי מה שהוא, ולא הדרכה כללית, לכולם אותו דבר, כן? היינו מצילים אלפי אלפי נשמות מרדת שחת. אז השם יזכה קודם כל שנזכה קצת לתפוס את הנקודה הזאת, שקוראים לה כצון אשר אין להם רועה, שנזכה ליישם אותה. אני ברשותכם רוצה לעבור לנקודה הבאה. ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו.
אני רוצה לחזור ברשותכם על הבקשה של משה ומה השם עונה לו. ברוך תהיה. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא ככה, וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוקי הרוחות, הרוחות לכל בשר, איש על העדה, רוחות לשון רבים. אומר רש"י, מה זה אלוקי הרוחות? למה נאמר? אומר רש"י, אמר לפניו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד, ואינן דומין זה לזה, מנה עליהם מנהיג, שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. רוחות דעות, אומר רש"י, סגנונות. כל יהודי זה סגנון אחר. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, תמנה עליהם מנהיג שיכול לסבול את כל סוגי הדעות, אלוקי הרוחות, שיהיה סובל דעתו כל אחד ואחד לפי דעתו. כן, כל יהודי יש לו סגנון אחר. אני זוכר כשהייתי ילד קטן, היינו מתפללים בבית כנסת של סבא שלי. כל ליל שבת בסוף התפילה, מתי תפילת שחרית מחר? כל שבת. התפילה תמיד הייתה בשש. תמיד. חלק, לא, שש זה מדי מוקדם, שש בבוקר תפילת שחרית. אנחנו רוצים שש וחצי. אלה אומרים שבע. הצעירים אומרים, מה שבע? שמונה. כל ליל שבת. בסוף התפילה, לפני שיוצאים, כל אל שבת, ויכוח מחדש, אלה אומרים שש וחצי, אלה שבע, הצעירים שמונה, קיצור כל אל שבת. שואלים את סבא שלי, הוא היה מורי, שואלים אותו, מורי, מה אתה אומר? הוא אומר, תעשו מה שאתם רוצים, אני אחריכם. לא היה מתערב. למחרת תפילת שחרית בשש. שבת אחריכם, עוד פעם. התפילה בבוקר בשש. כל הזמן יש דעות, בלי סוף. כל אחד יש לו, שמעתם פעם איך נשמע נאום בכנסת? יו. גן חיות. הוא מתחיל לנאום, זה שתופס שם את הבמה. צעקות מפה, צעקות משם, בלגן, צעק. אדוני, יהודים, כל אחד יש לו ראש אחר. זה נקרא, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר. מנהיג שסובל, שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. בוא נשמע את התשובה. ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. רוח. אומר רש"י, כאשר שאלת, שיוכל להלוך כנגד רוחות של כל אחד ואחד. אתה ביקשת שהוא יכול להסתדר עם כל הדעות? בבקשה. הנה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. רש"י אומר שזו תשובה על השאלה של משה. אבל אם כן, יש לי שאלה. כשמשה רבנו אמר שהוא רוצה מישהו שסובל את כולם, אז הוא אמר אלוקי הרוחות, שהוא סובל את כל הדעות של כל אחד ואחד, לשון רבים. איך השם עונה לו? יהושע הוא המתאים, כמו שביקשת, כי הוא איש אשר רוח בו. ומה זה רוח, אומר רש"י? שהוא באמת סובל דעתו של כל אחד ואחד. אז למה פה זה נאמר בלשון יחיד? היה צריך להיות כתוב, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוחות בו, הוא יכול לסבול את כל סוגי הגוונים, את כל הסגנונות, את הקיצוניים מצד אחד, את הפשרנים מהצד השני, את הכל הוא סובל, את כולם. אז למה כתוב איש אשר רוח בו?
לשון יחיד. זה הקושייה שלי. אז אני רוצה ברשותכם לומר לכם נקודה שאני חושב שהיא מאוד מאוד חשובה ויסודית. צחי, תקשיב טוב, אני רוצה שתגיד לי מה אתה אומר על זה. כדי לסבול את כל הרוחות בעולם, כדי להכיל את כל האנשים בעולם, זה קודם כל תלמד להכיל את הרוח שלך. איש אשר רוח בו, לשון יחיד, כן. יהושע למד להכיל את כל השגעונות של עצמו. את כל השינויים שהוא עובר בעצמו. אתם יודעים שאנחנו, אני, יום אחד אני קם עם מצב רוח, יום שני אני קם עצבני, יום שלישי אני קם לא רגוע, כל יום אתה קם על רגל אחרת, על צד אחר. אנחנו לא אותו דבר כל יום. ואנשים לא יודעים לסבול את עצמם, את איך אני היום, ואיך הייתי אתמול, ואת הנפילה שהייתה לי שלשום, ואת הכישלון שיהיה לי מחר, ואת העצבים שבאו לי אתמול. אנחנו כל היום עוברים מעברים. מי שמסוגל להכיל את הרוח שלו על כל מעבריה, הוא זה שיכול להכיל את כל סוגי האנשים. כי אם אתה תכיר את האמת שלך, אתה תראה שבתוכך, במעברים שלך, ברצונות שלך, בנפילות, בכישלונות, בעליות, במחשבות, יש לך את כל גווני הקשת. ואם בן אדם יגיד, לא, מה פתאום, אני לא כזה, סימן שאתה עדיין לא מכיר את עצמך. זה לא כי אין לך, אתה פשוט לא מכיר את זה. אתה לא שם. אני רוצה ברשותכם לספר לכם סיפור שהיה לי היום, לשתף אתכם בסיפור הזה. איזה בת אחת נפגשה עם בחור כבר 5 פגישות. מה שקורה, שהיא מהמרכז, היא גרה בתל אביב, והוא גר בדרום. אז בפגישה ככה, לקראת הפגישה הרביעית, הוא אמר לה, תשמעי, לי חשוב מאוד שאנחנו בעזרת השם אחרי החתונה, נגור בדרום. למה? הישיבה שלי בדרום, אני חוזר בתשובה. אני שם התחזקתי, אני קשור לרבנים שם בישיבה. ואני מרגיש שאני עדיין חייב לנוק מהישיבה, עדיין אני שם. אם אני אעזוב את הישיבה, אני עלול להתמוטט וליפול. רוחנית. אז היא אומרת לו, וואי, אבל... אני מחוברת לעיר שלי, אני מחוברת לתל אביב, לא רק בגלל המשפחה שלי, גם העבודה שלי בתל אביב. אני עובדת בתל אביב ואני מאוד מרוצה. ואם אני עכשיו אעקור לדרום, אין לי לא משפחה, אין לי שמה לא עבודה, אין לי כלום, מה אני אעשה? וואלה, גברת, תביני, אם אני לא אלמד בישיבה שלי, איפה שאני למדתי עד היום, אני עלול להתרסק רוחנית. הרוחניות לא יותר חשובה? ואז היא ענתה לו בפגישה, היי נכון, אתה צודק. אתה צודק. וככה הסתיימה הפגישה, שהיא בעצם אמרה לו, אתה צודק, וכן, עבור לדרום. הגיעה הביתה, הולכת לישון, פתאום היא אומרת לעצמה, מה עשיתי? איך עניתי לו כן? מה, אני אעזוב את המשפחה שלי? מה, אני אעזוב את תל אביב? מה, אני אעזוב את העבודה שלי? אני אלך לדרום למקום שאין לי שם אף אחד? לא, אני לא יכולה. קבעו פגישה נוספת. היא אומרת לו בפגישה הנוספת, תראה, אני לא ישנתי בלילה. לא נרדמתי. איך אני אעזוב את העבודה שלי ואת העיר שלי ואת המשפחה שלי? וואו, אני לא מסוגלת. אומר לה הבחור,
כן, אבל תביני, הרוחניות שלי זה שם, בישיבה. אני חייב להמשיך שם. שם המקור הניקה שלי. היא אומרת לו, תשמע, אתה צודק. אתה צודק. חזרה הביתה. לא הצליחה לישון בלילה. פרפורים בבטן. מה, אני אעזוב את ההר שלי ואת העבודה שלי ואת המשפחה? איך? עוד פעם לא נרדמה. אז היא התקשרה אליי ואומרת לי, הרב, מה אני עושה? בפגישה אני אומרת לו כן. אני אומרת לו כן, אבל אני חוזרת הביתה, חוזרים לי כל הפרפרים. מה עושים? אני רוצה להגיד לכם מה אני אמרתי לה. אני לא יודע אם זו התשובה הנכונה או לא, אבל אני רוצה להגיד לכם נקודה מאוד מאוד יסודית וחשובה. אמרתי לה, נראה לי, אני לא בטוח, נראה לי שאני חושב שעליתי על הבעיה. כשאת אמרת לו שלא ישנת בלילה ושהיה לך פרפורים, כי קשה לך לעזוב את העבודה, את כל כך מרוצה בעבודה שלך, קשה לך לעזוב את המשפחה שלך בתל אביב, וקשה לך לעזוב את העיר, את המקום שגדלת, קשה לך. מה הוא הגיב? כן, אבל הרוחניות שלי והישיבה שלי והכל, הוא לא שידר לך הבנה שהוא מבין את הקושי שעבר עלייך. הוא ישר הציג את הצד שלו. הצד שלך לא בא אצלו לידי ביטוי. וכשבן אדם מרגיש, בונה, הוא לא מבין בכלל מה אני עוברת. הוא לא מבין איזה קושי עכשיו עומד לפניי. הוא ישר רוצה ממני שאני אעבור לעיר שלו, לדרום. אתה בעצם מרגיש שהצד השני לא הבין אותי, לא הרגיש אותי. הוא לא באמת יודע מה זה הקרבה שאני הולכת פה לעשות. זאת אומרת, גם אם אנחנו נעבור לדרום, הוא לא באמת יעריך את מה שעשיתי בשבילו. כמה קושי עברתי כדי להגיע אליו. וכשאתה לא מרגיש שהצד השני הבין אותך, הרגיש אותך, אז אין לך את הכוח לקום ולעשות צעד. אם הוא היה אומר לה, אותו בחור, כן? אתה יודע, אני לא ישנתי בלילה, לעזוב את העבודה, המשפחה, את העיר, הוא היה אומר לה, יואו, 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 את לא יודעת, עכשיו אני רק יורד לי הסימון, איזה הקרבה זה מבחינתך. וואי, תקשיבי, אני לא יודע אם יש עוד מישהי בעולם שהייתה מסוגלת לעשות את זה. גם לעזוב משפחה ולהיות לבד בדרום, לעזוב עבודה, מי הבטיח שיהיה לך עבודה? תראה לה שאתה מרגיש את הקושי. אני אספר לכם סיפור שהיה לי פה עכשיו בנסיעה לשיעור. זוג נולד להם שבוע שעבר בן, מזל טוב. הזמינו אולם וקייטרינג. אמרו לה, קייטרינג, אתם מוזמנים לבוא בחמש, הברית 5:30. טוב. כמה יעלה לנו כל הסיפור? 13,500 שקל. האוכל, המוזמנים, שתייה, מפות, כוסות, הכל 13,500. לא פחות ולא יותר. רבותיי, תקשיבו טוב, לא פחות ולא יותר, הקייטרינג רק הגיעו 5:30, כבר המקום מלא אנשים. עכשיו הם רק מתחילים לשים מפות, לשים כוסות, רק מתחילים. בקיצור, במקום שהברית יהיה 5:30, הברית עבר 7:00. עד שפחות או יותר השולחנות היו ערוכים, עשו את הברית, הציבור יושב מחכה 40 דקות עד שהגישו מנה ראשונה.
עכשיו הציבור כבר נמצא מחמש. אנשים הגיעו בחמש, התחילו ללכת. עוד לא הגישו את העופות. עוד לא הגישו את כבר אנשים יצאים. אדוני, אדוני, אנחנו פה כבר שעתיים, אין לנו זמן. יצאו אנשים, והקיינטרינג, השתייה לא הייתה קרה, לא היה קרח, לא היה שתייה, לא הביאו מפות, מפות הם לא הביאו הקיינטרינג הזה. קיצור, סוף הערב, כשרצו להגיש את העוגות, כבר לא היה אנשים, העוגות נשארו על השולחן, מנה אחרונה אנשים כבר לא היו, אולי נשאר שולחן אחד עם אנשים. בקיצור, האבא והאימא, מתחילת האירוע ועד סופו, עוגמת נפש. סוף הערב, מגיע בעל הקייטרינג, שלום, 13,500 שקל. האימא בוכה, היולדת. על מה? על מה? על מה? על מה 13,500? הגעת לי באיחור, אנשים הלכו באמצע, חיכו מחמש עד שבע שיהיה משהו לשתות, בכלל השולחנות לא היו ערוכים, הברית נדחתה, המנות העופות, הכל נשאר על השולחן, המנה הסופית, מה שמגישים בסוף, הכינוח, נשאר על השולחן, על מה אני אשלם לך 13,500? אני משלמת לך רק 6. לא מגיע לך יותר מזה. אומר לה קייטרינג, הגזל יהיה על הראש של התינוק שלך. וואו, הכניס לה אבל, בום! התחילה לבכות לו, אמרת לו, תגיד, את הרציני? תגיד לי, את הרציני, אתה עכשיו נוגע לי במצפון? מה אתה עושה לי? למה אתה ככה מדבר אליי? אומר לה, גברת, העובדים שלי יצאו באחד, מה אני אעשה שהם הגיעו אלייך בשעה 6? אני שלחתי אותם. אמרת לו, אבל לא, שתייה לא קרה. אין מפות, אין מלח, מלחייה לא היה. כלום, בקיצור, אדוני, בעלי היה צריך ללכת לחפש מפות לשולחנות. בעלי לא טעם כלום כל הארוחה. בקיצור, האימא אומרת לאבא, אתה לא משלם לו 13,500 שקל, גג 6. והקייטרינג אומר לה, על המצפון של הבן שלך, אין בעיה, גזל על הראש של התינוק. טאק. זהו, זה הסיפור. ושניהם עד עכשיו, עד עכשיו, אני באתי לפה בנסיעה, האמא מתקשרת אליי, בוכה. הרב תקשיב, היה ברית על הפנים, היה זוועה, רק עוגמת נפש, אני לא עורך כל הברית, אני מבקש את סליחה, תבינו אותנו, עוד אין שתייה, סליחה, אורחים יקרים, עוד מעט יש שתייה, עוד מעט יהיה לחמניה לאכול, עוד מעט, עוד מעט, אני כל הזמן רק מבקש את סליחה מהאורחים שלי, שאין לי מה לתת להם לאכול. זה היה הברית. רק לבקש סליחה מהאורחים. הרב, כמה אני צריכה לשלם? אני לא פוסק. אמרתי לגברת, תקשיבי, כזאת עוגמת נפש, וואי וואי, אני לא יודע איך להכיל כזאת עוגמת נפש. זה זוועת עולם מה שהיה לכם היום. כואב הלב לשמוע. כואב הלב. אז הרב, נכון שלא משלמים יותר מ6? נכון. קודם כל, אמו אנוכי בצרה. לא ישר לתת תשובות. תתחבר לשם, למקום הכואב הזה. תתחבר לשם. ועוד הפעם. אבל הרב, הוא אומר גזל על הראש של התינוק שלי. אז הרב, מה אני עושה? אולי לתת לו את ה-13,000 וזהו, נעזוב אותו? אבל אני לא יכולה, רב, אני לא יכולה, יהיה לי רק עוגמת נפש, אז מה אני עושה? אמרתי לה, תשמי, תני לו רק 6 וזהו. דברי איתו על ההמשך מחר. הלוך, חזור, הלוך, חזור. ואז היא אומרת לי, הרב, תקשיב, תקשיב, אני לא יכולה. מה שתחליט שניתן, ניתן. ואז אמרתי לה ככה, תשמעי,
תשמעי טוב, מה שאני חושב, שהתינוק הזה צריך כנראה בחיים שלו לקבל הרבה כוח. אני לא יודע איזה ניסיונות מחכים לו בחיים. ולכן הקדוש ברוך הוא סובב ניסיון מאוד גדול להורים שלו, בברית של הילד הזה. אם ההורים יעמדו בניסיון, אני נותן כוח לילד הזה להחזיק מעמד כל החיים שלו. בזכות ההורים שעמדו בניסיון. אני מציע לך, תני את ה-13,000 שקל האלה, לא כי מגיע לו, שיהיה זכות לתינוק, שיהיה זכות לילד, שבזכות זה השם ייתן לו כוח כל החיים שלו, לעבור את המהלך הזה. חשבתי שסיימתי. אני רוצה שהרב ידבר עם בעלי גם כן. הבעל מגיע. הרב, תקשיב, מחדש, כל הסיפור. לא היה מפות, לא היה מלחייה, לא היה. שוב מחדש, תקשיב, זה זווה. כואב הלב. אתה חייב לעשות את אותו מהלך. אתה חייב לעבור את המסלול הזה. אתה לא יכול ישר לבוא לבן אדם, לתת לו את הבומבה. תשלם. לא, אוי ואבוי, הוא לא יקבל. אמרתי לו, אליהו, נשמה, תקשיב, זה זוועה, כואב הלב. איך, יש להם מצפון, איך, אני לא מבין אותם. אז מה הרב אומר? מה שהרב יגיד אנחנו עושים? אליהו, אני חושב שהילד הזה, לא סתם אתם קיבלתם כזה ניסיון בברית שלו. כנראה שבחיים שלו הוא יצטרך הרבה הרבה סייעתא דשמיא. והבורא עולם אמר, אם ההורים יעמדו בניסיון בברית, אני נותן צ'ופר, כוחות, סייעתא דשמיא, שמירה גדולה לילד הזה. אליהו, תשלמו בשביל הילד. מה שהרב אומר? שילמו כמו צדיקים, כמו מלאכי השרת. לא, אני לא חושב שמגיע. לא חושב שמגיע לקייטרינג הזה יותר מ-6,000 שקל. אבל יאללה, שיהיה זכות לילד, לא בשבילך, בשביל התינוק. רבותיי, אם אתה לא יודע לעשות את זה עם עצמך, להבין את עצמך, להכיל את עצמך, איש אשר רוח בו, איך אתה הולך עם עצמך? ככה אתה תלך עם הזולת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה רוצה אלוקי הרוחות, אה? אתה רוצה שהוא ידע לסבול את כולם, ולדעת איך לדבר עם זה, ואיך לדבר עם זה, ואיך לדבר עם זה, ואיך לדבר עם ההוא, ועם ההוא, ועם ההוא, אין בעיה. קודם כל אני רוצה לדעת אם הוא יודע לדבר לעצמו. אם הוא יודע להכיל את עצמו, להבין את עצמו, להבין מה כואב לי, מה עובר עליי, ולהיות עם עצמו. לא שהוא שונא את עצמו. שנאה עצמית, רגשי נחיתות, כל מיני אנשים שהם לא יכולים להכיל את עצמם, רק מישהו, איש אשר רוח בו, יכול להיות גם אחר כך אלוקי הרוחות להכיל את כולם. אני רוצה, רבותיי, אני חושב שאולי הגיע הזמן כבר לסיים, אבל עדיין אני אגיד אולי עוד איזה נקודה לסיום. יש בפרשה את הפסוק המיוחד, כשמונים פה את עם ישראל, ומגיעים לאשר, כן? סופרים את עם ישראל לקראת הנחלות של ארץ ישראל, אז יש פה ספירה. כתוב כאן אצל משפחת אשר, כתוב שמה, ושם בת אשר, שרח. שרח בת אשר. אתם שמעתם עליה? אנחנו שמענו עליה בגן. כש...
היה צריך להודיע ליעקב שעוד יוסף חי, אז ביקשו מסרח בת אשר, היא הבת של אשר, ביקשו ממנה לשיר עוד יוסף חי, הוא מלך במצרים, וככה יעקב שמע ניגונים, עוד יוסף חי, עוד יוסף חי, וככה לאט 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 נכנס לו לתודעה שיוסף חי, סרח בת אשר. אז כתוב כאן בפסוק, ושם בת אשר סרח, סרח בת אשר. כל השנים הבנתי שלאשר הייתה בת שקראו לה סרח, סרח בת אשר. וככה באמת יש דעה במפרשים. אבל הרמב"ן אומר שממש לא. סרח לא הייתה הבת של אשר. אז מי זאת סרח? אומר הרמב"ן, סרח הייתה בת אשתו מאיש אחר. אשר התחתן עם מישהי שהביאה לו מבעלה הקודם ילדה שקראו לה סרח, ואשר היה האבא החורג שלה. כך אומר הרמב"ן, סרח בת אשר היא לא בת אשר, היא הבת של אשתו. והראיה אומר, כי אם היא הבת של אשר, אז איך היא נמצאת בין אלה שמקבלים נחלה? הרי אם יש בנים, אז הבנים מקבלים את הנחלה, ולאשר היו בנים, אז הנחלה מתחלקת לפי הבנים. בת מקבלת נחלה כשאין בנים. אומר הרמב"ן, מזה שכתוב ושם בת אשר סרח שהיא מקבלת נחלה, סימן שהיא הבת של אשתו מבעלה הקודם, והוא לא היה לו ילדים, ולכן היא יורשת את האבא שלה האמיתי. ככה הרמב"ן כותב במקום. ולי יש קושיה. אם היא לא הבת שלו, אז איך התורה כותבת ושם בת אשר, ושם בת אשר, השם של הבת של אשר, סרח, היא לא הבת שלו. איך התורה קוראת לבת אשר? לפי הרמב"ן היא לא הבת שלו, היא הבת של אשתו. למה התורה כותבת פסוק ושם בת אשר סרח? לפי הרמב"ן זה לא נכון. היא לא הבת שלו, הוא אבא חורג שלה. אז אני חושב, אני רק אומר לכם מה שאני חושב, משהו שלמדנו מרב אושר, שאני נראה לי שזה רעיון נפלא. לאשר קראו אשר, כי הוא היה אדם שמשדר אושר ושמחה. אשר, אושר. כשהבת הזאת הגיעה אליו הביתה, כן? מאשתו, והוא היה אבא החורג שלה, הוא היה יהודי כזה, אשר הזה, ברוך מבנים אשר, הוא היה אבא שכל הזמן מחייך וצוחק ושמח ומאושר, והיא כל כך נקשרה אליו לאישיות הזאת, שהיא ראתה בו אבא אמיתי. היא התחברה אליו כמו בת אמיתית. עד כדי כך שהתורה כבר בעצמה אומרת, ושם בת אשר סרח, כי סרח, סרח בת אשר, הרגישה כלפיו כמו אבא, כי זה היה דמות שמקרינה כל הזמן שמחה ואושר. אני בא להגיד שיש הורים שהילדים בורחים מהבית ואומרים, חבל שנולדתי לאבא הזה. חבל שאת אמא שלי. חבל שאתה אבא שלי. ובורחים לא יודע לאיפה. פה התורה מלמדת, בוא תשמע, בוא תשמע סיפור. בת חורגת, אבא חורג, והילדה מרגישה, זה אבא שלי, זה אבא שלי. למה? האבא הזה מקרין שמחה בבית. האבא הזה מקרין אושר, מקרין אהבה. ברוך מבנים אשר. הבנים אומרים, ברוך, איזה, תודה השם שהבאת לנו כזה אבא. אז גם הבת החורגת, זה אבא שלי, זה אבא שלי, אשר, הוא אבא שלי. אבל יש לך אבא אחר. לא, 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 הוא.
אשר זה אבא שלי, ושם בת אשר שרה. זאת אומרת, התורה מלמדת אותנו מה הדרך שתביא אותנו למצב שכולם ירצו להידבק בנו. אם אתה תשדר בבית אושר, שמחה, לא קשיחות, לא שתלטנות, תהיה אבא שמח, תהיה אבא חייכן, תקרב, תחבק, תנשק את הילדים שלך. זה יגרום שהם יראו בך את האבא האמיתי שלהם. יהי רצון שנזכה כולנו. רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה לסכם. לסכם. מה למדנו היום? שכחתי כבר, מה למדנו היום? יסוד ראשון מה היה? אה? צחי, מה היה היסוד הראשון? כצאן אשר אין להם רועה. להם. מנהיג אמיתי הוא לא מנהיג של בית, ולא מנהיג של קהילה, ולא של מדינה. אלא לכל אחד ואחד יש את ההנהגה המיוחדת שלו. להם. לא, בבית שלנו עושים ככה. נקודה ראשונה. מה הנקודה השנייה? איש אשר רוח בו, כדי להכיל את כל העולם, אתה קודם כל צריך ללמוד להכיל את עצמך. נקודה שלישית, ושם בת אשר שרח, אבא שמח, כל הילדים ירצו להידבק בו ולהיות קשורים אליו בלב ונפש. שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.